אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, שוברים שתיקה הוא אחד הארגונים שעומדים בראש החץ של תעשיית השקרים נגד מדינת ישראל וחיילי צבא הגנה לישראל, תוך שבמימון זר הם מכפישים, משקרים, מעוותים ומוציאים את דיבת הארץ רעה. אני אומר את זה גם למי שמוכן להניח, ואני אינני מוכן, שכל מה שהם אומרים הוא אמת. ישאל השואל, הכיצד? כי חצי אמת גרועה משקר. לקחת חלק קטן מהתמונה ולהציג אותה כאילו זו התמונה בכללותה, כאילו זו המדיניות הישראלית, כאילו זה מה שמתחולל, זה שקר. מתוך אלפי ועשרות אלפי אינטראקציות יומיומיות שיש בין האוכלוסייה המקומית ביהודה ושומרון לבין חיילי צה"ל, לקחת את האחת שלא הייתה תקינה ולתאר אותה כאילו זה מה שמתחולל, זו המדיניות, זה מה שקורה, זה שקר. אגב, עושים זאת במטרה מוצהרת, כפי שהם מעידים על עצמם, להביא לסוף מה שהם קוראים הכיבוש ואנחנו קוראים השחרור, להציג את חיילי צה"ל כקלגסים ערלי לב שבאופן תכוף ושגרתי מתעללים במקומיים. זו תעשייה של שקרים. אני רוצה לדבר על הכתבה שפורסמה אתמול במידה, גלעד צווייג. הנציבות האירופית לפיתוח ותיאום בינלאומי, שזו זרוע ביצועית של האיחוד, של המועצה האירופית, מימנה את פעילות שוברים שתיקה בכמעט מיליון ש"ח, כאשר אחד מתחומי הפעולה של אותו גוף, כפי שפורסם, הוא להתערב במדינות עולם שלישי, גם ללא הסכמת הממשלות המארחות, ובאופן ספציפי במערכת החינוך. כלומר, שוברים שתיקה מקבלים את הכסף כדי להטמיע את האג'נדות של האיחוד האירופי בקרב תלמידי ישראל. ביקשתי להקרין בפניכם סרטון קצר מהפגנה שנערכה באירלנד כדי להדגים מי עושה שימוש בחומרים של שוברים שתיקה ואיזה רושם יוצרים החומרים הללו על מי שלומד להכיר את ישראל דרכם. אפשר? של מי הסרטון? הסרטון? מה זאת אומרת של מי? של מי? יש הפגנה באירלנד שמצולם. אני העליתי אותו בעמוד הפייסבוק שלי. איך זה קשור לשוברים שתיקה? מיד. הנה, בבקשה. איך זה קשור לשוברים שתיקה? בבקשה. אמרו שם שוברים שתיקה. אוקיי, בוא נראה מה אמרו שם. אמרו שם כך, אדוני: אין כאן שני צדדים. יש כאן שלטון טרור ואפרטהייד ישראלי אשר ברשעות רצחנית, חסרת רחמים, הורג אזרחים חפים מפשע. היו אצלנו בשבוע שעבר חיילי צה"ל ישראלים לשעבר משוברים שתיקה. עצור את הסרטון. תמשיך, אמיר. כולם צריכים לקרוא את הספר שלהם כדי שנבין שכל מה שישראל עושה... בסדר, אוקיי. אתה עושה כאן מניפולציה פשוט בלי... אבל אני מצטט, אני מצטט מילה במילה. מתחיל לקרוא לסדר. ביקשתי להפסיק את הסרטון. אמיר, תסיים. כולם צריכים לקרוא את הספר שלהם כדי שנבין שכל מה שישראל עושה זה לחלוטין רצח בזדון. הנה, סותמי הפיות, לא נעים להם לשמוע. רצח בזדון. אלה הם האנשים שעשו זאת, הוא אומר על שוברים שתיקה. והם תיעדו איך קיבלו פקודה להרוג, לאיים אנשים חפים מפשע, והם צוו מפורשות על ידי מפקדיהם לתקוף אנשים חפים מפשע, ליצור תוהו ובוהו, ליצור כאוס. תכריחו את הפלסטינים להגיב. ישראל נוצרה בדם, נולדה בגזענות וכולי וכולי. תודה. רגע אחד. רגע אמיר, אחד. תודה. אני מסיים. אני מבקש לא להפריע, אילן. אילן, לא להפריע. את הרעל הזה. אילן, לא להפריע. אדוני, את הרעל הזה נגד חיילי צה"ל, נגד מדינת ישראל, ששוברים שתיקה יוצרים, אנחנו צריכים להגיד באופן ברור ומפורש, לא בבית ספר. תודה. חבר הכנסת עודד פורר.